נגד מכבי חיפה, הקבוצה במקום הראשון נגד הקבוצה במקום השלישי, אבל הפער הוא פער גדול של 8 נקודות. הפק משחק גילל במקומו, הוא משחק עם 5 קשרים בשביל לקחת את הכדור. אז מזל טוב קודם לניב דודוביץ' והקבוצה. השינוי הקטן הוא יניב שמשחק בו בכושר טוב ולא משחק לצ'נקו, ואנחנו צריכים לדעת וכולם יודעים הוא לקחת את השטח הפנוי שהוא ישיר להם. לא שנה תעריפות. שלם במשחק הרחות שמאוד קעת כשרוק דני קורן לפתיחת. וקטן בא לשחק באגף הזה עכשיו וקרוב אלינו. יש לו הרבה כוח למחור הזה. הנה המסירה, ושאר! אחר דפס הזה הוא רפי כהן. התקפה הראשונה של מכבי חיפה. כהן חוגג את השאר, אבל מי שבישל שם פלפל, שם מלח, שם קטבסקו, היה יניב קטן, תראו את הכוח של הבחור הזה. אדוני, קשה לעצור כזה שחקן, המסירה והעיתוי, הטיימינג של רפי כהן, זה מה שעושה את הבחור, המהירות, הדיוק, כל הרוח. יופי של עבודה ליניב קטן. אל תורו לחיפה, יורה, איך שהוא אמר את השחקנים עם כוח, עם מהירות. היה בנבחרת ארגנטינה ב-78 שחקן שיכול היה לעשות את זה, קראו לו אומריו קמפו. נכון, נכון מאוד. וזה כמו שאני אומר לך, אל תורו, השור, הוא לקח עם כוח ועבר בין השחקנים, שפטנות, נתן פס גדול לרפי כהן, ורפי כהן במצבים כאלה, זה היה תכנית. עכשיו קרליה, איזה כדור יפה יפה לבן היון. הילד בתנועה טובה מאוד, עוד אחד פנימה, והנה גם הביתה, ולמלך לוקח את זה. פישון, ואחד על אחד, עכשיו תקווה מעלה את זה, וכדור לגול! מינו, מינו בלימי, עושה את היתרון לאחר 55 דקות של כדורגל. בינתיים בן היון.